זה היו עוד דבר. בסדר? ימשיכו להיות בסדר. כמונות בידור. אני חכה. אבל זה יותר פעמים. זה יושבת קצת עם השם שם ובכלא. אני מחכה שמישהו שיבוא לנגוע במשפחה, בילדים, בנכדים, או בדברים אחרים. תעשו מה שאתם רוצים. כל דבר יספר. אמרו עליך על החיים? לא. רק שאלו אותי איך המשפחה. בסדר, חיים, חיים. אני מבין טוב כמה זה. אני מבין. אני חייב סרט. אתה איך היה בסרט? אה, אני מתעניין לך. אני יודע, מאוד מעניין. למה את לא אומרת עכשיו את המשפחה שלך? מעניין לך. אתה לא בא איתו שלכם, כי אתה בא איתו שלך. נבוא טוב קצת, תראה, נשמח לך. לא, תראה. אני איך? תראה אותך. תכבד אותי, נכון? אם תכלה גם עכשיו. אם זה מה אתה זקוק לו, אני... תכבד אותך. אני כולי הקשבתי, הייתי מתור הזרה, מתור אהבה. אז אני אומר לך שאני לא מתפקד לא ממך, אלוקים מתפקד לא ממך, ואם הוא רוצה שתעשה מה שאתה עושה, תעשה.